מי לא היה רוצה פנטהאוז? לגור בפנטהאוז מרווח ומפנק, וליהנות ממרפסת ענקית. לצאת החוצה, להתיישב במרפסת המרווחת ולנשום אוויר צח. חלום. במציאות כמובן לא כולם יכולים לגור בפנטהאוז, כי גג הרי יש רק אחד. בגינדי פרסט נתניה אנחנו מאמינים כי אם רוצים, אפשר. בזכות קונספט בנייה חדשני, אצלנו כולם יכולים ליהנות ממיני פנטהאוז מרווח, עם מרפסת ענקית. כי כשמדובר בהגשמת חלומות, אנחנו בגינדי פרסט נתניה במקום הראשון. הפרויקט ממוקם בלב השכונה הצעירה והתוססת קריית השרון, הנחשבת לאחת ההצלחות הנדל"ן הגדולות בשנים האחרונות, ונהנית מנגישות אטרקטיבית לצירי תנועה מרכזיים, תשתיות תחבורה מפותחות, ורחוקה רק 20 דקות מתל אביב וגוש דן. פרויקט גינדי פרסט נתניה כולל 3 בנייני יוקרה, בקונספט בנייה שטרם נראה כמותו בישראל. לכל אחד מהבניינים גינה מטופחת, המובילה אל כניסה פרטית ולובי מפואר. בכל בניין פנטהאוזים ומיני פנטהאוזים מפוארים. בקומה העליונה מולטי פנטהאוז בין 5 חדרים גדולים ומרפסת עצומה. אצלנו תהנו מבנייה איכותית ברמה הגבוהה ביותר, ממפרט טכני מפנק ועיצוב מתקדם. בפרויקט גינדי פרסט נתניה אנחנו ראשונים גם בפינוק. לראשונה בישראל שירותי כביסה פרטיים לדיירי הפרויקט. למסור את הכביסה המלוכלכת בבוקר ולקבל בערב כביסה נקייה וריחנית. אנחנו בגינדי השקעות מאמינים כי חלומות צריכים להתגשם. כדי לממש את החלומות שלכם, אנחנו עושים כל מאמץ להיות הטובים ביותר. להיות ראשונים בחדשנות, ראשונים באיכות, ראשונים בעיצוב. להיות ראשונים תמיד זה מחייב. אנחנו מתחייבים כי בפרויקט גינדי פרסט נתניה תהנו מסגנון מגורים יוקרתי ותזכו לאיכות החיים האמיתית עליה תמיד חלמתם.